חזרתי מקניות ברמי לוי, הסלים היו באוטו, התחילה הפגנה אלימה באמצע חווארה. ברוך השם, למזלי, הצלחתי להיחלף משם, אחרי שהמון כמעט ראיתי את המוות בעיניים, כמעט עשו בי לינץ', הצלחתי לצאת משם ולהגיע הביתה בשלום, ואני מודה לקדוש ברוך הוא על הנס הגדול. אזרח שנקלע למערב הפגנה אלימה ביותר בחווארה, נזקק לעשות שימוש בנשק שלו וניצלח בנס. אני חושב שיש פה תודת עניות לביטחון האזור, לביטחון התושבים.